תאר לנו את הטעם של גלידה נוגה. אתה מתכוון לגלידה חדשה של טנה נוגה? אוקיי. אז קודם כל, אין לי צל של ספק שלא מדובר בטעם אחד. יש פיסטוקים, יש פקן, יש דובדבנים. עכשיו, גלידה, גלידה זה טקסטורה. עכשיו, כשאתה בולע את הגלידה נוגה, אז הטקסטורה ממש נמסה לך בפה. חדש, גלידה נוגה, גלידות שמנת וגלידות שמנת רכות. למה אתם עושים רעש? אתם מבלבלים אותי, מדבר בטלוויזיה. טנה נוגה, רק הטעם ידבר. איפה היינו?